טקסט הוא לא רק משחק, אלא סוג של מבחן הזוגיות שלכם. אם תצליחו לשחק אותו בלי לריב לפחות פעמיים, כנראה שאתם זוג מאגדות. מדובר במשחק קו-אופ, מה שאומר שלא משנה כמה טובים אתם במשחקים, אתם חייבים להסתדר אחד עם השני. זה ז'אנר שבנוי על תקשורת ומחייב שיתוף פעולה מלא בין שני שחקנים כדי להתקדם. זה יוצר חוויה חברתית ורגשית, מושלמת לזוגות, חברים, או אפילו בני משפחה. אני מבטיח שלא אשפוט. המכניקות של טקסט הן הלב של החוויה, ומה שהופך אותו לשונה מכל משחק אחר. בכל שלב, הדמויות הראשיות, קודי ומיי, מקבלות יכולות ייחודיות שדורשות עבודת צוות כדי להתגבר על אתגרים. בין אם זה לשלוט בכוח הכבידה, לראות חומר נפיץ על דבורים, או אפילו להפוך ללוחמים וקוסמים, המכניקות תמיד משתלבות כך ששני השחקנים חייבים לשתף פעולה. מעבר לזה, המשחק שובר את השגרה עם מיני גיימס שמפוזרים בשלבים, תחרויות קטנות ולא חובה, שמאפשרות לשחקנים לקחת הפסקה מהמשימות המרכזיות ולהתחרות אחד נגד השנייה. מרוצים, משחקי חץ וקשת או אפילו זריקת כדורי שלג, אלא רגעים כלילים שמוסיפים הרבה כיף וצחוק, במיוחד אם אתם אוהבים להוכיח מי יותר טוב. מה שמדהים הוא שכל שלב מחדש את עצמו עם רעיונות חדשים, זה כאילו נכנסים למשחק חדש בכל פעם. הפאזלים, המכניקות והמיני גיימס יחד יוצרים חוויה דינמית, כך שהמשחק אף פעם לא מרגיש מונוטוני. בקיצור, כל רגע הוא הזדמנות חדשה לגלות, לצחוק וגם כמובן להתווכח. מה שעושה את טקסט לחוויה כל כך כיפית לזוגות, זה שכל שלב במשחק דורש משני השחקנים לעבוד יחד. לא רק במיומנות טכנית, אלא גם בהקשבה ובתיאום. ולעומת משחקים אחרים, הוא עושה זאת בצורה שאינה מדכאת את השחקנים. זה לא משחק שבו אפשר לסחוב את הפרטנר. כאן כל אחד מחזיק מפתח חשוב להצלחה, ורק יחד אפשר להתקדם. הקסם של המשחק הוא בכך שהוא מצליח לשלב מכניקות כיפיות עם מסר אמיתי. בזוגיות, כמו במשחק, אי אפשר להתקדם לבד. הוא מדגיש את הכוח של עבודת צוות ואת ההבנה שכשאתם תומכים אחד בשני, גם הקשיים הכי גדולים נראים אפשריים לפתרון. אז למרות שהדמויות הן אלה שעוברות ייעוץ זוגי, ניתן להגיד שגם אנחנו השחקנים עוברים את זה ביחד איתם. הנרטיב של טקסט מתמקד בזוג על סף גירושים שמוצאים את עצמם לכודים בתוך בובות מיניאטוריות בזכות קסם של ביתם. תוך כדי מסע משותף הם לומדים להבין זה את זה, לעבוד יחד ולהיזכר למה הם התאהבו מלכתחילה. המשחק מצליח להציג נושאים רציניים כמו יחסים ותקשורת זוגית עם הומור, כנות והמון רגעים מצחיקים. אז לסיכום, טקסט הוא לא עוד משחק. הוא חוויה שאפשר לסכם כייעוץ זוגי עם גרפיקה מדהימה ופאזלים מיוחדים. הוא מצליח להיות מרגש, מצחיק ומאתגר, ולגרום לשני אנשים לעבוד יחד כאילו הם באמת צוות. המשחק הזה יגרום לכם לגלות מחדש את הכיף שבעבודה משותפת, או לפחות להבין מי אחראי לכל הטעויות. זה משחק שמרגיש כמו רכבת הרים. רגע אחד אתם צוחקים כשאחד מכם מפספס את הקפיצה, ורגע אחרי זה אתם צורכים אחד על השני שאתם לא רוצים לרצוח את הפיל הקטן והחמוד. כן, רק בשביל זה כדאי לשחק. טקסט הוא משחק מושלם לכל זוג, רומנטי או חברי. הוא מצליח לגרום לכם להתנתק מהיום יום ולצלול לעולם אימרסיבי שבו רק שיתוף פעולה יוביל לניצחון. ואל דאגה, גם אם צעקתם אחד על השנייה, בסוף ההרגשה של המסע שעברתם ביחד תפצה על זה. אז אם אתם מחפשים דרך כיפית להעביר כמה שעות, לצחוק, לפתור חידות ולעבוד ביחד, או לפחות לנסות, טקסט הוא הבחירה המושלמת. ואם תצליחו לסיים את המשחק בלי להאשים אחד את השני, כנראה שהצלחתם במשימה האמיתית.